קר ולובש גם סוודר, אין לך מה לדאוג, זה מיותר, הכל בסדר. אין לך מה לדאוג, כנהדר, מפגיזים כהוגן, באמת שלא חסר דבר. מי זה קטע? מה? כתוב פה, האם מותר לברך על גומל אחרי נסיעה ארוכה באופניים? למה לא? לא? מה הדברים האלה בכלל? אבל זה הגיוני? אני לא יודע, עזב. קורא את זה. תגידי, מה אתה רוצה לגבי מחר? ארוחה עליי? בישול בבית, רק אין. אבל מחר בערב שב איתנו. אוקיי? הצעתי. מה, ליאב, האוכל שלך, ליאב. ליאב, האוכל שלך, תחכה. בי? ודאי שאת הכנת אותך ביתה ולא אני. תודה. יהיה לך טעים, בושבי. תודה, בתיאבון. שתי דקות אצלך, אחי. אוקיי. נו מה, כמה זמן? ניבשת אותי. סתום, תגיד תודה שאתה לא זה שקמת עם פרצוף של גבר זר חדש בבית. שמע. קום, קום. אין, השנאה שלי המתקן הזה. תפסיק לבטל לעצמך, לה תעלה. תפור עליך לוחמה, תאמין לי. מעריך אח יקר. תודה. נסיך, איך היה האימון? אורלי, מה איתך? אני אשמע שרה, כן. אתה מעודף שלי ממש. אין, גם את עליי. תאמין לי, יש לך בן לוחם, כבר לא מייצרים עוד כאלה. לא, לוחם הוא לא יהיה, אבל אין ספק שאין עוד כאלה. למה פתחת את זה? מי יהיה לוחם מפקד החיילים? דרך אגב, איתן בא מחר לארוחת בערב. תכבד אותי בזה. אתה קום כבר, מה נתקעת? יאללה, ביי, אורלי, אין עליי. וואו, תקשיב, הפתעת עם הפסטה, נראה מדהים מדהים. זאת המומחיות שלי. באמת? איזה מומחיות, מה אני אגיד? יש עוד משהו משהו? יש חי? רוצה לבדוק במקרר? נראה מה טעים. כן. תודה. תגיד ליאב, יש זירו? אין. קרבי, לקרבי. ליאב, עם השכל שלך, אתה לא מעדיף להיות במודיעין? אני מעדיף לקחת את היכולת פיקוד שלי ולפקד הלוחמים במקום. ואתה, איתן, מה אתה עשית בצבא? ליאב, תתחיל. מה עשית? בסדר.
מה בסדר? כולה 2 דקות פה ומתחיל להרגיע אותה? אני ביקשתי משהו אתמול. מה עשיתי לו בסדר? לא! אחי, לא! צה"ל לפרסם כי 13 חיילי גולני נהרגו הלילה במהלך הלחימה. זריחות עולות מתוך ההר, אני רוקד איתך חלום אחד שלא נגמר, להתרגש איתך מנגינה של שיר ישן, יפה כמו לראות אותך. וכשהיית בא, חלומות גדולים, קודם משפחה, אחר כך החיים. רציתי עוד טיפה ממך שתישען עליי, תגיד לי מה עושים כשאוהבים יותר מדי, והשקיעות הכי יפות הן לא בים, הן בחיוך שלך, ואחרי הכל נשב קפה סיגריה, נו לך תדע, אפילו רק שנייה. אז לרוץ הכי רחוק שיש, להיות קרוב אליך, שקט שנהיה רועש, רק מלחשוב עליך מנגינה של... מה זה, יש משהו לאכול? ואיפה אמא שלי? אמא לא פה, עלתה לישון. אמא שלי לא פה? אתה רוצה להכין לך משהו לאכול? לא, זהו, לא ראיתי. אתה לא עובד נכון לשירי הקרסול. מה לא עובד נכון? לחזק את השרירים, לעזור לך מהיציבות והכוח. אז תגיד, אחי. זה לטובתך. תתמקד יותר בריצות, תפיסות משקולות, יעזור לך לצוות. תודה, אחי, נתאמן לבד. ולרוץ הכי רחוק שיש, זה לטובתך. קרוב אליך, שקט שנהיה רועש, רק מלחשוב מה לא עובד נכון? לחזק את השרירים, לעזור לך מהיציבות והכוח. מנגנת לי שוב אותך, אז הזריחות בריצות, תפיסות משקולות, יעזור לך לצוות. אני רוקד איתך חלום אחד שלא נגמר, לטובתך. להתרגש איתך מנגינה של שיר ישן, יפה כמו לראות אותך. היי. מה זה? זה בטבע שלך. צריך לדבר איתך משהו. מה? בוא. מה זה, הכל בסדר? מה הדרמטיות? מה? אני סיפרתי לך. גיא נתן את המכתב הזה לפני שהוא נהרג. אני לא רציתי להראות לך את זה. לא רציתי להראות לך את זה כי... ובלילות אתה יודע, אבא מתגנב לו רגע, עליו איש לא ישמע, איש לא הבין, אני מרגיש אותך כאן. אתה לא מבין, כבר שבוע וחצי אני רץ, לא רציתי ככה בכי, תודה. תגיד, איתן, אתה נשאר איתנו לארוחת ערב היום, נכון? כן, למה לא? יאללה, מגניב. וואי, יש מצב, אתה מבין איזה גר זה. אני לא מבינה מה עשית לו. מה עשית לו ממש? ליאב, בוא רגע. מה? בוא שב איתו ונצא. בא לדבר איתך קצת. קיבלנו מכתב. היה לי מאוד קשה לקבל, אבל אני בטוחה שאתה תשמח לקרוא. ליאב, באיגרת הרמב"ן יש משפט שאומר, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. מה שהרמב"ן אומר לנו פה בעצם, לא לזלזל בדבריהם. עדיין ללכת בדרך האלו. זה מה שאני שלך לעשות. זה אומר ש... אז אני מודה. היה מאוד קשה לי לשכנע,
אתה יודע מה שעברתי? פשוט איתן נתן לי לראות את המציאות בצורה אחרת. בצורה שאני צריכה ללמוד להשתחרר יותר. אתה תשמור על עצמך, כי אני לא רוצה לחיות את זה שוב פעם. אני מאוד גאה בשירות שלי. כן? גם אבא מאוד גאה בי. מפקד על החיילים, הלוחמים וזה. אני מאוד גאה בי. כן. בהצלחה. אין לך מה לדאוג, אני נזהר ולובש גם סוודר. אין לך מה לדאוג, זה מיותר, הכל בסדר. אין לך מה לדאוג, הנהדר מפגיזים כהוגן, באמת שלא חסר דבר. אין לך מה לדאוג, פה קייטנה ועושים שמח, ואתמול היה אפילו פנאי להתקלח. אין לך מה לדאוג, אני ישן וחולם עלייך, כשאחזור העיר אני אתחתן. שלחי לי תחתונים וגופיות, כאן כולם כבר כמו חיות, נלחמים כמו אריות, מורל ממש גבוה, ואצלנו בפלוגה מבקשים קצת הפוגה, מותק לא לשלוח לי עוגה. אין לך מה לדאוג, אני נמצא במקום בטוח, ובין הפגזה להפצצה יש זמן לנוח. אין לך מה לדאוג, פגז מתוק, סבלנות ילדונת, באמת שאין סיבה לדאוג. תחתונים וגופיות, כאן כולם כבר כמו חיות, נלחמים כמו אריות, מורל ממש גבוה, ואצלנו בפלוגה מבקשים קצת הפוגה, מותק לא לשלוח לי